בסדר. אז תחילה אני רוצה באמת להגיד שבשעה טובה התוכנית שלנו הופקדה ויצא פרסום, זה תלוי כאן בלוחות המודעות בשכונה. הפרוצדורה היא כזו שתוך 60 יום אם אין התנגדויות התוכנית מקבלת אישור ואנחנו יוצאים לדרך. אם ישנן התנגדויות, זה התנגדויות נדונות בוועדות השונות ומקבלים מענים, צריך להיות ממש סיבה טובה לתושב לבוא ולהתנגד לתוכנית. וענת, איך את יכולה לעזור לתושבים? תחילה אני רוצה להגיד לכל תושב שבעצם זאת תוכנית זכות, היא לא חובה, היא לא מחייבת אף אחד. ואנחנו יוצאים לדרך רק עם אותם בניינים שכל הדיירים חתמו והם מעוניינים לצאת לתוכנית הזאת, לפרויקט. וכך זה יוצא. עכשיו, דבר נוסף, התוכנית בעצם שעברתי להם בכנס, היא מחייבת רק מבחינת כל הצד החיצוני. היא מחייבת גם בתוספת הקומות שעולים. התכנון הפנימי הוא לא חובה, הוא רק בגדר המלצה. כל אחד עם היזם שלו, עם המהנדס שלו, יכול לתכנן את זה אחרת. זה דבר מאוד מאוד חשוב שכל תושב ידע, כך שזה לא מחייב אותה. המלצה שלי לתושבים, לא לחתום לפני שיוועצו עם אנשים שמומחים בתחום, עורכי דין שמתמחים, ואז לחתום עם כל יזם שהם רוצים. אני מסרתי טלפונים שלי גם לכל התושבים, הם יודעים. כל אחד שרוצה לקבל יותר אינפורמציה מוזמן ליצור קשר, להגיע אלינו ליחידת השכונות או לפנות לאגף ההנדסה, לגורי באגף ההנדסה.